בסעיפי שוחד, מרמה, הפרת אמונים, חד הימין אלו היום המכריע בחייו המקצועיים של אביחי מנדלבליט. בוא נשמע. היום הזה הוא יום קשה ועצוב. היום הודעתי לבאי כוחו של ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, על החלטתי להעמידו לדין בכתב אישום הכולל שלושה אישומים. יום שבו היועץ המשפטי לממשלה מחליט על הגשת כתב אישום נגד ראש ממשלה מכהן בגין עבירות חמורות של שחיתות שלטונית, הוא יום קשה ועצוב מבחינת הציבור בישראל ומבחינתי באופן אישי. אזרחי ישראל כולם ואני בתוכם נושאים עינינו אל נבחרי הציבור ובראש ובראשונה לראש הממשלה ורואים בהם את מנהיגינו שנבחרו באופן דמוקרטי לתפקידם. ראש הממשלה בנימין נתניהו הוא אדם מתיר זכויות. זכיתי לעבוד עמו ולעמוד על כישוריו הרבים ועל יכולותיו המיוחדות כראש ממשלה. את ההחלטה להגשת כתב האישום נגדו קיבלתי בלב כבד. בלב כבד אומנם, אך גם בלב שלם. בתור תחושת מחויבות עמוקה לשלטון החוק, לאינטרס הציבורי ולאזרחיה של מדינת ישראל. אכיפת החוק איננה נתונה לבחירה. זה לא עניין של ימין או שמאל, זה לא עניין של פוליטיקה. זוהי חובה מוטלת עלינו, אנשי מערכת אכיפת החוק, ועליי באופן אישי כמי שעומד בראשה. זוהי החובה שלי כלפי אזרחי המדינה, אשר האינטרס הציבורי מחייב, כי יחיו במדינה שבה אין אדם שהוא מעל החוק, במדינה שבחשדות למעשה שחיתות נבדקים ונחקרים, למען גילוי האמת ומיצוי הדין שהדבר נדרש. זוהי המשמעות הבסיסית ביותר של שלטון החוק במדינה דמוקרטית. מהסיבה הזו בדיוק, היום הזה הוא אמנם יום קשה, אבל הוא גם יום חשוב. אומר מספר מילים בזהירות המתבקשת מטבע הדברים על האישומים כדי להבין בתמצית מה נכלל בהם. האישום הראשון מבוסס על החקירה בתיק 4000. באישום זה החלטתי להעמיד את ראש הממשלה לדין בעבירות של לקיחת שוחד ומרמה והפרת אמונים. זאת בגין מערכת יחסים של תן וקח שנרקמה בין ראש הממשלה לבין הבעלים של חברת בזק ואתר החדשות באינטרנט וואלה, מר שאול אלוביץ' ורעייתו. במסגרת הקשר שנוצר ביניהם, מר אלוביץ' היה זקוק לראש הממשלה בשם קידום האינטרסים העסקיים והכלכליים שלו, קיבל מראש הממשלה ומסביבתו בקשות ודרישות בהיקף נרחב בנוגע לפרסומים שונים באתר וואלה, חלקם בתקופות של בחירות, ועשה כל שביכולתו על מנת לאתר להם, וזאת באופן חריג. מדובר במאות בקשות ודרישות. מר אלוביץ' לחץ באמצעות מנכ"ל וואלה על כתבים ועורכים לענות לדרישות ראש הממשלה, ובמקרים רבים המצב נשאו פלא. ראש הממשלה בתמורה פעל לכך שהחלטותיו באופן אישי והחלטות משרד התקשורת בקשר לחברת בזק בכמה נושאים מרכזיים התקבלו על פי רצונותיו של מר אלוביץ'. מדובר בהחלטות שהניבו למר אלוביץ' ולחברת בזק סכומי עתק. בתיק זה החלטתי להעמיד לדין בעבירת שוחד גם את בני הזוג אלוביץ'. האישום השני מבוסס על החקירה בתיק 2000. באישום זה החלטתי להעמיד את ראש הממשלה לדין בעבירה של מרמה והפרת אמונים. זאת משום שניהל שיח מושחת אודות הצעת שוחד שקיבל מהבעלים והעורך האחראי של קבוצת ידיעות אחרונות, מר נוני מוזס. במסגרת שיח זה הציע מוזס שהוא ישנה לחלוטין את הסיקור של ראש הממשלה בעיתון ידיעות אחרונות ובאתר ויינט עד כדי סיבוב הספינה ורעידת האדמה כלשונו. זאת בתמורה לכך שראש הממשלה יפעיל את כוחו לחקיקת חוק שיגביל את העיתון המתחרה ישראל היום וישיא בכך למוזס רווחים כספיים משמעותיים. אף שראש הממשלה לא קיבל את הצעת השוחד של מוזס ואף לא ביקש שוחד, ובשל כך גם החלטתי שלא להאשים אותו בעבירת שוחד, הרי שהוא נטע במוזס את הרושם שמתן שוחד לראש הממשלה הוא אפשרות מעשית שניתן לנהל עליה משא ומתן. הכל שלנגד עיני ראש הממשלה עמדו הבחירות שבפתח וחשיבות הסיקור שלו ושל בני משפחתו במיוחד בתקופה זו מתוך רצון להבטיח את זכייתו בבחירות. ראש הממשלה ניצל בכך את מעמדו ואת כוחו השלטוני כדי להטיב עם עצמו באופן פסול. בתיק זה החלטתי גם להביא לדין את מציע השוחד, מר מוזס. האישום השלישי מבוסס על החקירה בתיק 1000. באישום זה החלטתי להעמיד את ראש הממשלה לדין בעבירה של מרמה והפרת אמונים.
זאת משום שבמשך שנים קיבלו ראש הממשלה ורעייתו באופן שוטף במסגרת קו הספקה של ממש קופסאות סיגרים ובקבוקי שמפניה בשווי כולל של מאות אלפי שקלים חדשים מאנשי העסקים ארמון מילצ'ן וג'יימס פאקר. הדבר נעשה לרוב על פי דרישות ובקשות של ראש הממשלה ורעייתו שעוברו ככלל באמצעות העוזרת של אנשי העסקים לרבות בתקופות שלנו כלל לא היו בארץ. במקביל לכך פעל ראש הממשלה במסגרת תפקידו לשם קידום אינטרסים אישיים וכלכליים משמעותיים של מר מילצ'ן. ההחלטה אותה קיבלתי על הגשת כתב אישום בשלושת האישומים האמורים נגד ראש הממשלה התקבלה אך ורק משיקולים ראייתיים ובהתאם לדין. שום שיקול אחר לא השפיע עליי. כאן המקום להתייחס בקצרה לקולות רבים ומדאיגים שנשמעו בתקופה האחרונה מגיעים לעתים עד כדי איומים של ממש נגד בעלי תפקידים במערכת אכיפת החוק. נשמעו ביטויים מרחיקי לכת שאין להם מקום בשיח הציבורי. השיח הזה הוא מסוכן. השיח הזה הוא משחק באש. יש לחדול ממנו. אני קורא פה לכולם, ובראש ובראשונה למנהיגי המדינה, יש להתנער מהשיח האלים והמתלהם נגד אנשי מערכת אכיפת החוק. יש להוקיע אותו, יש לגנות אותו. זו אחריות משותפת של כולנו יחד, לשמור על מוסדות החוק והמשפט שמגינים על אזרחי המדינה מפני פשיעה על סוגיה השונים. יש בהחלט מקום להעביר ביקורת ולקיים שיח בדיון על פעולות מערכת אכיפת החוק, אך נדרש לקיים את השיח הזה באופן ענייני ומכבד. איננו חפים מטעויות, איננו חסינים מביקורת. אך יש מרחק רב בין ביקורת עניינית, גם אם נוקבת, לבין קונספירציות חסרות כל ביסוס. מערכת אכיפת החוק היא מוסד ממלכתי, היא מוסד של המדינה. לכל אורך הדרך מערכת זו פעלה, פועלת ותמשיך לפעול בצורה ממלכתית ועניינית. לא הושפענו מאיומים, מלחצים ומהכפשות, מכל הצדדים, ופעלנו ללא מורא וללא פחד למען האינטרס הציבורי ולמען שלטון החוק. תיקי החקירה בעניינו של ראש הממשלה טופלו באחריות, ביסודיות ובכובד ראש. בתיקי 2000 אישרתי פתיחה בחקירה רק לאחר קיום בדיקה מקדמית שנמשכה מספר חודשים, ושבה התברר כי יש חשד סביר לביצוע עבירות מצד ראש הממשלה. תיק 4000 החל למעשה לגבות חקירה של רשות ניירות ערך בפרשת בזק, שראש הממשלה כלל היה חשוד במעורבות בה. חקירה בעניין ראש הממשלה בתיק זה נפתחה רק לאחר שהגיע מידע שהכשיל אותו באופן ברור בביצוע עבירות מתחום טוהר המידות. בתיקים אחרים שבהם לא התעורר חשד סביר למעורבות ראש הממשלה בפלילים, הוא גם לא נחקר כחשוד ואף לא הססנו לנקות אותו מחשד גם מול ביקורת ציבורית שנמתחה על כך. במסגרת הליווי של החקירות בתיקים אלו, הקפדתי להתמקד אך ורק בחשד למעשים פליליים. לא עסקתי ברכילות ולא עסקתי בזוטות. חתרתי למילוי חובתי מכוח החוק למיצוי דין, אך ורק במקום שבו הדבר נדרש. החקירות היו מקצועיות ויסודיות. כאן המקום להוקיר את תרומתה של משטרת ישראל, ובעיקר של אגף החקירות והמודיעין, שמפקדה וחוקריו עשו עבודה מאומצת וטובה בהגעה לחקר האמת. אני מבקש בהזדמנות זו להודות במיוחד לראש אח"מ הקודם, ניצב בדימוס מני יצחקי, ולראש אח"מ הנוכחי, ניצב גדי סיסו, שתרומתם לאכיפת החוק בישראל לא תסולא בפז. אני מבקש גם להודות לרשות לניירות ערך, שהייתה שותפה לחקירה בתיק 4000. לאחר שחקירות הסתיימו, כולל השלמות חקירה שהתבקשו במהלך הדרך, כדי למצות את חקר האמת, קיימנו דיונים יסודיים ומעמיקים בממצאים. לא ממצאים אלו, הגעתי לכלל מסקנה כי יש מקום לשקול הגשת כתב אישום נגד ראש הממשלה, והודעתי על כך בסוף חודש פברואר השנה. בעקבות כך, ניתנה לבאי כוחו הזדמנות להציג את טענותיהם לפניי במסגרת הליך של שימוע. לבקשת הסניגורים של ראש הממשלה, ובשל חשש אותו הציגו בפניי לדליפת חומרים לתקשורת, עיכבתי במסירת חומרי חקירה לבאי כוחם של כלל החשודים בתיקים אלו, עד לאחר מועד הבחירות של חודש אפריל 2019. כמו כן קיבלתי את בקשתם של סנגורי ראש הממשלה להאריך את פרק הזמן שהוקצב מלכתחילה ללימוד חומרי השימוע ולקיימו רק בחלוף כחמישה חודשים מהמועד בו חומרי החקירה עמדו לרשותם כדי שהם יוכלו להתכונן אליו היטב. נוכח משקלה של ההכרעה ועל מנת לתת את מלוא זכות הטיעון בתיקים אלה השימוע התקיים במשך 4 ימים מעל 40 שעות אף זאת לבקשתם של סניגורי ראש הממשלה. טענותיהם המפורטות והמעמיקות של הסניגורים נשמעו בקשב רב, בלב פתוח ובנפש חפצה. אני מלא הערכה
לעבודה המקצועית והיסודית אותה השקיעו, שהעידה על אמונתם מלאה בכנות של התהליך אותו קיימנו. לאחר שמיעת טיעוניהם של הסנגורים בשימוע, הועברו לידינו מאות עמודים של טיעונים בכתב. בחלק מהנושאים שעלו בשימוע, העירו הסנגורים את ההתרחשויות שנחקרו באור שונה. הם ביקשו להציב בפנינו זווית ראייה שונה, אחרת, מאלו שעמדו בפנינו בבסיס כתב החשדות. בשלב הבא, כל טענה שעלתה בשימוע, בין בעל פה ובין בכתב, נבחנה לעומקה. קיימתי ימים ארוכים של דיונים על הטענות הללו. לקראתם קיבלתי מהפרקליטות חוות דעת של מאות עמודים שניתחו את כל הטענות שעלו בשימוע. לצערי, במקביל לתהליך השימוע המקצועי והענייני שהתנהל בפניי בתוך חדר הדיונים, ראינו ניסיונות חוזרים ונשנים לעשות דלגיטימציה להחלטה שתתקבל גם על ידי הכפשת פרקליטים בכירים שנטלו בחלק. שקרים רבים פורסמו והכפשות הושמו כחלק בתהליך זה. צר לי מאוד על כך. האמת היא כזו, התהליך היה רציני ואחראי. האנשים שהשתתפו בו פעלו אך ורק מתוך מניעים ענייניים. תופעה נוספת שחזינו בה הייתה ניסיון לקיים את השימוע לאחר שכבר הסתיימו הדיונים בפניי, רק שהפעם בפומבי, תוך הצגת תמונה חלקית ומגמתית, שלא לומר מעוותת של הדברים. הדבר מה מצייר תמונה כאילו כל החלטה שתתקבל שאיננה סגירת התיקים היא בהכר שגויה. גם בהקשר הזה אני צריכה להאמר. תיקי החקירה בידו של ראש הממשלה מבוססים על מאות ראיות שנאספו במסגרת חקירה יסודית ומאומצת, עדויות, מסמכים, התכתבויות, הקלטות ועוד ועוד. הראיות הללו נבחנו באופן מקצועי ומעמיק, כל אחד לפני עצמה וכולן אחד כמכלול. לא השארנו אבן על אבן במאמץ להגיע לעומקם של דברים ולקבל את ההחלטה הטובה ביותר והנכונה ביותר בהתבסס על מלוא הראיות ועל הדין. רק לאחר שהשתכנעתי שהתשתית הראייתית כולה מקימה סיכוי סביר להרשעה בפלילים, החלטתי כאמור להעמיד לדין את ראש הממשלה בשלושה אישומים. העבירות בהן מואשם ראש הממשלה הן עבירות חמורות. עבירת השוחד במואשם ראש הממשלה בתיק 4000 מבטאת פגיעה חמורה בתואר המידות בשירות הציבורי. הטענה לפיה אין עבירת שוחד אם עובד הציבור לא קיבל לידיו כסף היא משוללת יסוד. המחוקק קבע במפורש את ההפך, ואף קיימת פסיקה רבה וארוכת שנים על טובות הנאה השונות שאינן תשלול כסף לעובד הציבור שיכולות לעבוד שוחד. העבירה של מדובר הפרת אמונים במואשם ראש הממשלה בשלושת התיקים אף היא עבירה חמורה, והיא מבטאת את האיסור על עובד הציבור לנצל את משרתו ומעמדו לשם הפקת טובות הנאה אישיות. כאן המקום להדגיש, גם לאחר הגשת כתב אישום, ככל אדם, ראש הממשלה הוא בחזקת חף מפשע, על התביעה הכללית להוכיח את אשמתו בבית המשפט, ורק בית המשפט הוא שיכול להרשיעו בדין בסופו של יום. אם יקבע כי ראש הממשלה אכן ביצע את העבירות המיוחסות לו בכתב האישום, כי אז מדובר במעשים חמורים. זאת, מאחר שקבלת מתנות על ידי נבחר ציבור בהיקף של מאות אלפי שקלים במסגרת מעין קו הספקה שיטתי שמתקיים באופן רצוף לאורך שנים, היא דבר חמור. זאת, מאחר שטיפול של נבחר ציבור בעיניו האישיים והכלכליים שנותן המתנות הללו הוא דבר חמור. זאת מאחר שקיום שיח מתמשך על ידי נבחר ציבור אודות הצעת שוחד במטרה להפיק טובת הנאה מקיומו של השיח הוא דבר חמור. כפי שכבר הבהרתי, בעניינו של ראש הממשלה מצאתי כי ישנן ראיות לכאורה לביצועם של מעשים חמורים אלה המקימות סיכוי סביר להרשעה. לכן חובתי על פי הדין היא הגשת כתב אישום. לא מדובר בבחירה, מדובר בחובה. כך הדבר כלפי כל אזרח וכך פעלתי גם כאן. אבקש לחתום את דבריי בהבעת הערכה עמוקה לצוות המקצועי והמסור שסייע בידי בקבלת ההחלטה בתיקי ראש הממשלה. פרקליט המדינה שי ניצן, פרקליטת מחוז תל אביב מיסוי וכלכלה ליאת בן ארי ואנשיה המצוינים, משנים ליועץ המשפטי לממשלה, משנים לפרקליט המדינה, פרקליטים בכירים נוספים ועוזרים מסורים. כולם כאיש אחד פעלו על מנת להביא לקבלת ההחלטות הנכונות והראויות בתיקים אלו. בסופו של יום, ההחלטה שהתקבלה היא ההחלטה שלי. כפי שאמרתי בפתח הדברים, קיבלתי אותה בלב כבד, אבל מתוך תחושת אחריות עמוקה לשלטון החוק במדינה ולעקרונות המשפט והצדק. אני משוכנע בכל ליבי כי פעלנו באופן המקצועי היסודי והענייני ביותר לטובת האינטרס הציבורי ולטובת אזרחיה של מדינת ישראל. אדוני, אין כושב שלה שמועשת לשוחד, אני לא להרחיד ממשלה. רבותיי, תודה רבה.